שלום לכולם, שמי פלורין יוג'ין ואני אציג לכם היום את המודולה של חריטה וכרסום של סוליד-קאם. נמתין עוד דקה או שתיים שכולם יצליחו להתחבר ונתחיל. כן, אז אנחנו נתחיל. עוד פעם שלום לכולם וברוכים הבאים לוובינר של חריטה וכרסום של חברת סולידקאם. אני אציג לכם היום כמה דברים גם חדשים וגם דברים שהם לא חדשים אבל שודרגו. כפי שאתם יודעים, בשנתיים-שלוש האחרונות המודולה הזאת היא מתפתחת של חריטה וכרסום כל שנה, וכל זה כדי לתת מענה ותמיכה למכונות הכי מורכבות שקיימות היום בשוק. כדי לתת את האפשרות ליוזר לתכנת את המכונות האלה, אנחנו בחברת סוליד-קאם פיתחנו מה שנקרא Machine ID Definition, ואני אעבור איתכם הסבר קצר על זה. ה-Machine ID נותנת לנו אפשרות להגדיר כל התקן מכני שבמכונה, שהקונטרולר, הבקרה של המכונה יכולה לשלוט עליו ולעבוד איתו. נעבור לסלייד הבא. עובר. אוקיי. אני אעבור ידני איתכם על ההתקנים של המכונה. הסלייד איכשהו נתקע לי פה. אז במכונה קיימים כל מיני התקנים מכניים, כמו שאמרנו, כמו טארט, טייבל, וכל דבר אחר שהוא נקרא פורם דיווייס אצלנו,
למשל הוא טיילסטוק או לונטה במכונה או ברפידר, אבל ההתקנים העיקריים במכונה זה הטארט והטייבל. הטארט הוא ההתקן שהוא תופס את הכלי, והטייבל ההתקן שתופס את הפארט. שניהם ביחד הם יגדירו בשבילנו מכונה, תת מכונה בתוך המכונה שלנו. במשין איי-די, אנחנו קוראים לזה בקיצור VMID, קובץ VMID. סלייד, בואו נבדוק עכשיו עוד פעם אם הסלייד עובד. אנחנו יכולים להגדיר קודם כל אופציות של המכונה. דיווייסים כמו ספינדל וטייבל, הספינדל או הטארט, ובעזרתם סאב משינס. טארט אחד וטייבל אחד הם מרכיבים ביחד סאב משין. אני אעצור רגע את זה, כי איך שהוא לא מסתדר. אני אפתח פשוט את ה-VMID פייל ונדבר על זה ישירות. אוקיי. הרבה יותר קל לדבר ישירות על הקובץ. איך שאמרנו, יש לנו טארט, טייבל, התקנים העיקריים במכונה, ובעזרתם טארט אחד וטייבל אחד הם מרכיבים סאב משין, תת מכונה בתוך המכונה. בתוך המכונה הזאת, מכונה שהגדרנו עם שני טארטים, טארט עליון וטארט תחתון ושני טייבלס, שולחן מיין ספינדל ובק ספינדל. אנחנו יכולים להרכיב ארבעה סאב משינס. זה אומר, דוגמה במשין סימוליישן, אני אסתיר את המכונה, הטארט העליון והמיין ספינדל מרכיב סאב משין אחד, הטארט העליון עם הבק ספינדל, סאב משין שני, טארט תחתון ומיין ספינדל סאב משין שלישי ורביעי, טארט תחתון עם בק ספינדל. כל מכונה, כל תת מכונה, אנחנו יכולים לשלוט ולתכנת. בסופו של דבר, כל ג'וב, כל פעולה שעשינו עם תת מכונות שונות, סאב משין שונים, אנחנו יכולים לסנקרן. זה היה הדבר, הסינקרון זה הדבר העיקרי ששולט בעבודה עם הרבה תת מכונות ביחד. האפר טארט והמיין ספינל יכולים לעבוד באותו זמן שהלאואר טארט, הטארט תחתון, עובד על הבק ספינדל. זאת דוגמה של מכונה NTX-1000 שיש לנו אותה במרכז הטכנולוגי שלנו בגרמניה. ואני אציג לכם עוד כמה דוגמאות של מכונות שאנחנו יכולים לתמוך בהן, כמו לאחרונה DMU-80. זאת מכונה שהיא קרסומת עם יכולת לחרוט. ויש לה ציר רביעי וחמישי ב-45 מעלות. גם במכונה כזאת אנחנו יכולים לתמוך היום. המכונה הבאה, אני אציג לכם מקטורן של אוקומה. גם פה אנחנו רואים טארט
type spindle עם D-axis, ואת הרתחתון שהוא בטייפ רוטרי, ושני טייבלס, מיין ספינדל ובק ספינדל. עוד מכונה שיש לנו, היא מאוד נפוצה בשוק הישראלי, זה המולטוס. גם בה אנחנו יכולים לשלוט ולתכנת. אפילו, כמו שהסברתי לכם בהתחלה, על ה-form device, על auxiliary devices, התקנים Acer, part catcher, אנחנו יכולים לשלוט בו בעזרת הכלי שנקרא היום Machine Control Operation. ה-VMID, הקובץ VMID נותן לנו אפשרות להגדיר את המכונה, עם כל היכולות, כל האופציות שלה, והכלי שבעזרתו אנחנו שולטים על ההתקנים האלה, הוא Machine Control Operation. אנחנו רואים אותו במניו של SolidCAM פה. אנחנו יכולים להוסיף Milling Operation, Turning ו-Machine Control Operation. פה אנחנו יכולים לגרור כל התקן, כמו טארט או טייבל, וכל אופציה שהפעלנו בתוך ה-Machine Definition, אנחנו יכולים לשלוט בה. להפעיל קולנטים למיניהם, מובמנט, לעשות טול צ'יינג', לסובב את הספינדל, כמו רוטיישן, הכל, זה הכלי בשביל לעשות את זה. אז זה ההבדל הגדול של המודולה של חריטה וכרסום בעזרת הכלים האלה, Machine Definition ו-Machine Control Operation, יש לנו את הכוח המלא לתכנת ולשלוט במכונות. אני אעלה לכם עכשיו, אקזיט, יס. הדבר הבא, זה הטול טייבל. הטול טייבל גם כן עבר שינוי משמעותי, ויש לנו אופציות חדשות כדי להגדיר כלים שהם, אנחנו קוראים להם Composite Tool, כלים סטנדרטיים מהקטלוגים של יצרני הכלים. אם אני מוסיף כלי עכשיו, לוקח כלי חריטה, ויש לנו את הסימות הסטנדרטיות, כל הצורות של הסימות הסטנדרטיות שהן בקטלוג, עם כל המידות, דיאמטר ועובי ורדיוס פינה, עוברים לשנק. השנק גם כן עם כל האופציות שלו וצורות. זאת אומרת, השנק קובע את המיקום של האינסרט והזווית שלו. אנחנו בוחרים שנק אחר, אנחנו נראה זווית, מיקום של הסימה הוא שונה, הסימה היא ממוקמת בזווית שונה. בוודאי גם את המידות של השנק, יש לנו את רוב המידות הסטנדרטיות, כמו העובי והאורך. שליטה מלאה על להגדיר כלים סטנדרטיים בצורה מהירה ביותר. הולדרים, STL holder, כדי לראות והיום את כל collision, כל התנגשות במכונה ובזמן שעושים סימולציה, אנחנו צריכים להגדיר בדיוק איך הכלי תפוס ובאיזה הולדר הוא תפוס בצורה הנכונה. הכלים, ההולדרים הסיבוביים הסטנדרטיים כבר
לא מספיקים בשביל לראות את זה, אז היום אנחנו יכולים להוריד מהאתר של היצרני כלים את המודל, את ה-3D מודל, STL, STP, כל מיני פורמטים. עושים להם אימפורט ב-SolidWorks, ולוקחים אותם אקספורט ל-STL, ואז מגדירים אותם בטבלת חולדרים של SolidCAM. בואו ניכנס רגע לטבלת החולדרים של SolidCAM, Tool Library, Tool STL Holders. כפי שאתם רואים, שני סוגים של חולדרים, אחד למילינג, כל ה-HSK, מיארים למיניהם, קפטו, נעבור לשייד, קפטו עם כל המידות, C5, שרינקין, קפטו, C4, כל מה ש... כל כלי, כל הולדר אנחנו יכולים לקבל אותו כמודל תלת מימדי מהיצרן כלים ולייבא אותו לתוך הטבלה שלנו, של STL Holders Table. אלה הכלים של הכרסום, ההולדרים של הכרסום, והולדרים של חריטה. יש אפשרות לעשות אפילו הרכבות, יש לי את הולדר ויש לי את השנק. מה שנשאר זה למקם את הסימה רק, insert only, מה שנקרא. כל צורה שרק חולמים עליה, רק מורידים את המודל ומגדירים, ויש לנו כלי אמיתי. בצורה כזאת אנחנו יכולים לראות כל התנגשות ולבדוק שהטול פס נכון ובטוח להריץ במכונה. הולדרים שהם רק הם אינטגרלים, אנחנו רק מחליפים סימה, בכל התחום הזה אנחנו אין שום בעיה לתמוך ולהגדיר כלי היום, כלים לחיתוך, קאטינג, אוקיי, אז זאת הטבלה של ה-STL Holder שכל אחד יכול להוריד ולבנות לעצמו טבלה לשמור, ואז בצורה מהירה להגדיר את הכלי ב-Tool Table. ראינו פה את הכלי כמו שהגדרתי אותו כקומפוזיט טול והוספתי לו STL holder. יש לנו הרבה אפשרויות למאונטינג, להגיד איך הסכין הזה מורכב. כל הפוזיציות, ובנוסף אנחנו יכולים גם לשלוט על הזווית שלו. כל פוזיציה אפשרית, אנחנו יכולים להרכיב את הכלי הזה בכל פוזיציה. אז יש לנו את ה-Machine Definition, ויש לנו את הכלי שנקרא MCO, יש לנו Tool Table שהוא התפתח מאוד ונותן מענה לכל כלי היום. כדי להתחיל לעשות את הפארט אנחנו צריכים עכשיו את הסטאפ. סטאפ, מה שאתם עושים במכונה היום, לוקחים את החלק, שמים אותו בפיקצ'ר מיוחד במלחציים או באיזה פוטר עם הבקים צורתיים שאתם חורטים. בסופו של דבר צריכים להגיד למכונה איפה החלק הזה ממוקם בתוך המרחב הזה.
התלת מימדי של המכונה. הכוון במכונה פשוט בא ומודד, לוקח בית, איפה החלק הזה? ויש לנו את הבתים בקונטרולר. דבר דומה לזה, סטאפ, צריכים לעשות בסוליד קאם כדי לדעת איפה החלק הזה ממוקם במרחב המכונה, ולראות אותו במשין סימוליישן. המיקום של החלק, הבית שלו, המידות XYZ, זה בדיוק מה שאתם רואים בטבלת האופסטים של הבתים G54, G59 והלאה. בצורה כזאת אנחנו עובדים בצורה דומה להיגיון של המכונה גם בסוליד קאם. הבית שאתם קובעים במכונה אתם צריכים לקבוע גם בסוליד קאם, וכך אנחנו נדע איפה החלק ממוקם. עם הפיקצ'ר, הבאקים שתופסים את החלק, עם הכל. בחלק הזה זאת מכונה פשוטה, אנחנו ראינו שסוליד קאם מסוגל היום לתמוך ולבנות כל מכונה עם מספר צירים לא מוגבל, מספר התקנים גם כן לא מוגבל. כל מכונה, כמה שהיא מסובכת, אנחנו יכולים לבנות אותה במשין סימוליישן. בהדגמה אני אראה לך סכמטי מכונות מהפשוטות ביותר, שאני קורא להם טארט אחד, טייבל אחד, למכונות המורכבות. אז נתחיל עם מכונה טארט רוטרי אחד, וטייבל אחד. אוקיי, זה כבר running. נסגור את המשין סימוליישן. באופן סכמטי יש לנו רק ספינדל ורוטרי טארט. והיוזר במכונה כזאת, בגלל שאין לו back spindle, אין לו עוד spindle כדי לקחת את החלק ולהמשיך לעבוד בצד השני שלו, הוא פשוט צריך להוציא את החלק מהספינדל, להפוך אותו, להכניס אותו חזרה. הסטאפ הראשוני מגדיר לנו את התוכנית הראשונה של איך החלק תפוס בספינדל פעם הראשונה. בשביל הסטאפ השני אנחנו מגדירים הום חדש, אומר פה אנחנו עובדים, הפכנו את החלק, מגדירים מק חדש, קורדינט סיסטם ופיקצ'ר, באקים חדשים. הסטאפ יגיד לנו עכשיו החלק הפוך בתוך הספינדל. אנחנו נראה את זה במשין סימוליישן. אתם רואים ברוטרי טארט כל הכלים הם כמו שהגדרנו אותם בטבלת הכלים, כלים של כרסום, כלים של חריטה. יש לנו אפשרות להגדיר כלים, אבל במכונה עם שני טארט, עם שני ספינדלים, אני אראה לכם, עם כלי משני הצדדים, כלי שעובד כרסום למיין ספינדל ובצד שני גם כן כלי כרסום שעובד על ה-back spindle. הפעולה הראשונה היא פעולה מהירה של חריטה, רק בצורה סכמטית אני רק מדגים לכם מה שאפשר לעשות, ולא טכנולוגיה כן, הכי נכונה, לא מקפידים פה על ה-speed and feed, נכון. הפעולה השנייה היא
הדגמה, אני מדגים לכם איך אתרת שיש לה y-axis יכולה לעבוד על הפייס עם צירים x ו-y. בשביל המכונות שאין להם y-axis על אתרת, המכונות מסוג x, z, c, אנחנו משתמשים רק ב-x ו-z והציר הרביעי c, כדי לעשות אותו קונטור. פעולה רדיאלית עם ציר רביעי גם כן. וקידוחים רדיאליים. פה אני עוד לא מצאתי holder, STL holder נכון, אבל בכל זאת אני רוצה להראות לכם שהיום אנחנו תומכים ב-angular heads, מה שנקרא. holder זוויתי שאנחנו יכולים לכוון אותו, לכוון את הכלי בזווית מסוים. אני מיקמתי את הכלי ב-45 מעלות, אני מקווה בקרוב למצוא גם כן מודל תלת מימדי של angular head, כרגע אין לי, אבל העיקר שאנחנו יכולים לראות שסוליד גם כן יכול לעבוד עם angular head וכלי ברוטרי טארט מורכב בזווית, בכל זווית, ולבצע פעולה של drilling או קידוח או כרסום. אל תצחקו, אתם רואים את הכלי לא נכון, אני יודע. בוובינר הבא אני מקווה למצוא מודל תלת מימדי נכון של angular head. פה הפעולה של היוזר, הוצאה של חלק מהספינדל או הפיכתו, ואנחנו רואים גם כן באקים חדשים, חלק תפוס מחדש, וממשיכים בתוכנית. חריטה בצד האחורי של החלק, כרסום עם x, x, y, z, וגם כרסום עם x, z, c. זאת המכונה הכי פשוטה, זאת הדוגמה הכי פשוטה של חריטה וכרסום. נעבור הלאה למכונה עם רוטרי טארט אחד ושני ספינדלים. פה אני יכול להראות לכם כלים שהרכבנו, כלים כפולים שהרכבנו בעבודה גם במיין ספינדל, גם בבק ספינדל. ההולדר הזה הוא לייב טולינג, זה נקרא כלים שהם מסתובבים לכרסום, ובאותה תחנה אני יכול להרכיב כרסום לעבוד במיין ספינדל, וגם להרכיב את הכרסום לעבוד בעבודה לבק ספינדל. בשביל כלים לחריטה אותו דבר, יש כל מיני מודלים תלת מימדיים עם מחזיקים, עם הולדרים שיכולים לתפוס כלי גם שעובד לשני הצדדים. עכשיו, בטח שתשאלו, אבל הכלים האלה שהכלי הזה עובד, זה הסימה של הכלי השני גם נוגע. בדרך כלל אנחנו שמים כלי יותר ארוך בשביל המיין ספינדל, שיש לנו פעולת טרנינג יותר ארוכה, פעולת חריטה יותר ארוכה, וכלי יותר קצר בשביל הבק ספינדל, כי אנחנו, הטווח של החריטה הוא הרבה יותר קצר, עובדים רק 10-20 מילימטר פה בצד האחורי של הספינדל. אז
כלי הימני הוא יהיה יותר קצר, כלי השמאלי הוא יותר ארוך. בצורה כזאת, בזמן שזה עובד, הכלי הזה הוא לא ייגע. פה אני גם כן יכול להדגים לכם את השימוש ב-MCO, ב-Machine Control Operation. הגדרתי ב-MCO retract של הטארט, מקום בטוח, וכיוון של הציר C בשני הספינדלים. עכשיו ה-Back Spindel בא, תופס את החלק ולוקח אותו לצד השני. זאת הפעולה הזאת של טרנספר, היא עשינו אותה בעזרת ה-Machine Control Operation. ממשיכים לעבוד ב-Back Spindel. עיבודים הרגילים, חריטה וכרסום. בואו נחזור ל-Machine Control Operation. להסביר לכם פה קצת. טארט. טארט אחד, הגדרתי את ה... פשוט גוררים את ההתקן לתוך הרשימה, ועשיתי פה כמה פעולות בשביל המכונה. חיביתי קולנטים, חיביתי רוטיישן, עשיתי את הריטרקט, וגזרתי את הטארט ב-X ל-0, Y מינוס 25 ו-Z ל-0. אני יכול גם לסובב את הטארט עם סטיישן שהיא ריקה, זה נקרא Unload Tool, כדי לייצר יותר מקום. מיד אחרי זה הטייבל הראשון, אני קובע Working Mode Milling, זה אומר אני משלב ציר C, והציר C אני מביא אותו ל-0 מעלות. כדי להעביר את הפארט מספינדל לספינדל, עם שהצירים הם מאופסים, הם שניהם באפס. טייבל השני גם כן עוברים ל-Working Mode Milling. דרך אגב, ה-Working Mode יכול להיות Milling או Turning. אני יכול לעשות פארט טרנספר, להעביר את הפארט מספינדל לספינדל, גם כשהספינדלים מסתובבים. אני מגדיר Working Mode Turning, אנחנו נגדיר ספינדל סינכרוניזיישן, שני הספינדלים מסונכרנים, פקודה לספינדל המאסטר של הסיבוב, ויסובב גם את הספינדל השני. אז הפארט טרנספר יכולים לעשות אותו גם במילינג וגם בטרנינג, עם הספינדלים מסתובבים. טייבל, אחרי שעברנו למילינג מוד פה במקרה הזה, והיפסנו גם את הציר C, הטייבל בא למידה מסוימת ב-Z, תופס את החלק, ופארט מוב, זה ההבדל בין מובמנט לפארט מוב, השימוש הוא מאוד חשוב פה. פארט מוב, זה אומר אני מזיז את ה-Back Spindel ביחד עם הפארט. זאת תנועה של ה-Back Spindel לבד בלי פארט, מובמנט עם הפארט, פארט מוב, לוקח את הפארט וזז איתו ביחד. אז זה דוגמה אחת של שימוש ב-Machine Control Operation. אני יכול לשלוט בצ'אקים גם כן, לפתוח, לסגור צ'אק עם האופציה מוגדרת במשין איי-די. אני יכול לשלוט בסאב-משין, לעשות מובמנט עם כל הצירים של upper turret, turret העליון והמיין ספינדל למשל. תנועה סימולטנית עם כל הצירים. אז תנועות יכולות להתבצע גם כן בנפרד, כל דיווייס עם הצירים שלו.
לתר את העליון יש לו x, y וz, או כסאב משין, ואז יש לי את כל הצירים של הטארט וכל הצירים של הטייבל. בואו נעבור למכונה עם שני טארטים עכשיו. מכונה עם שני טארטים, one spindle turret, one rotary turret. מכונה כזאת גם כן באופן סכמטי במשין סימוליישן, אני אראה לכם כדי שיירך יותר מהר, הזמן הוא קצר. יש לנו ספינדל, טארט עליון טייפ ספינדל עם בי-אקסיס וטארט תחתון הוא מסוג רוטרי, זה שני ספינדלים. במכונה הזאת אני יכול להדגים לכם היום עיבוד שנקרא balance roughing. בעיבוד הזה שני הכלים עובדים ביחד על אותו פארט. Balance Rough זה עיבוד גז, לא לפיניש, כדי להוריד את החומר בצורה מהירה ביותר. מגדירים שני כלים לטארט העליון ו-slave tool לטארט התחתון. הטכנולוגיה פה היא אותה טכנולוגיה, כמו שאנחנו רגילים בחריטה, כל הסוגים של עיבוד גז, external, internal, face, on back. ההבדל הוא, פה balance mode, יכול להיות simultaneous או trailing. Simultaneous, שני הכלים, הם נמצאים באותו מיקום ב-Z, לאורך החלק, ובאותו קוטר. כל כלי מאזן את השני, בצורה כזאת אנחנו יכולים לעבוד על חלק שהוא בולט הרבה מהספינדל, ואין לו תמיכה של טיילסטוק של עוקץ. הסוג השני הוא טריילינג, יש מרחק מסוים בין הכלים, שאנחנו קובעים פה כדיסטנס, וכל כלי עובד ב... קוטר שונה. בואו נראה סימולציה. טרנינג, לראות את שני הכלים באותו מיקום ב-Z, הם מבצעים פשוט אותו טולפס. מעיבוד כזה, הקדמה תהיה כפולה. זאת אומרת, אותו טולבס, אותו שבב, כל סכין לוקח חצי מהארק, מהאורך של הקשת. זה לא קשת שלמה, 360 מעלות, כל אחד. יכולות 180 מעלות מהקשת הזאת, אז הקדמה יכולה להיות כפולה פה מהתנאים הרגילים. ובמשין סימוליישן. אנחנו יכולים לראות בטארט העליון, הכלי ובתר התחתון, כל הכלים מורכבים עם סטיל הולדרס מוגדרים, והם מתחילים ביחד, כל הזמן הם מתחילים ביחד, הם מסונכרנים, בג'י קוד אנחנו מקבלים ה-M קוד או ה-P קוד מסוים, יש M או P או כל מיני פקודות בכל קונטרולר.
סימולציה במשין סימוליישן היא מאוד מהירה. יש לנו פה סרגל של המהירות, בואו נפעיל אותה עוד פעם. יכולים בדרגה הכי נמוכה לראות כל תנועה, ואם אני מתקדם למהירות מקסימלית, החלק הוא בתוך שנייה, מסיימים את הסימולציה למי שאין זמן וממהר. בריפורט אנחנו יכולים לראות קוליז'ן, רשימה של קוליז'נים בין ההולדר אולי או הכלי והסטוק, אם זה קורה אם לא מקדים נכון את העיבוד. אז זה העיבוד הסימולטני של בלנס רפינג. בואו נראה העיבוד השני פה, אני זוכר שהגדרתי, לא, זה גם סימולטניוס, בואו נגדיר אותו כטריילינג, עכשיו במקום, 3 מילימטר מרחק בין סכין לסכין, וסימולציה טרנינג. יכולים לראות המרחק בין הסכין שהוא בתרת עליון וסכין בתרת תחתון. עכשיו, המדרגה הזאת היא השבב שהכלי בתרת עליון כבר הוריד, והכלי שבא אחריו במרחק 3 מילימטר של התרת התחתון לוקח שבב נוסף. הם עובדים בכתרים שונים. הראשון לקח למשל 2 מילימטר עומק, בשבב הראשון 2 מילימטר או 3, והכלי שמורכב בתרת תחתון הוא לוקח את ה2 מילימטר הנוספים בקוטר. זאת גם צורה מאוד מהירה להוריד באופן גס את הסטוק, את החומר. עוברים למשין סימוליישן, הוא מחשב את כל העיבודים שעד עכשיו, עד לג'וב הזה. אנחנו כבר רואים את החלק ממוקם בבק ספינדל, והג'וב של בלנס רפינג, טריילינג בלנס רפינג, כל אחד עובד בקוטר שונה, כל סכין ובמרחק מסוים אחד מהשני. מהירות הייתה מאוד מהירה פה, הסרגל למקסימום. אוקיי, פה גם כן קלקולייט, אחרי השינוי שעשינו בבלנס רפינג הייתי צריך לעדכן את החישוב של הג'ובים הבאים. נעשה סימולציה לכל החלק. simultaneous balance roughing. אתם רואים שאני יכול לשלוט גם פה יד בצורה ידנית לעשות סימולציה על כל ג'וב בעזרת העכבר, הגלגל של העכבר, המאוס וויל. אנחנו עוברים תנועה, position to position, לראות בדיוק איפה אנחנו נמצאים ואם יש איזה קוליז'ן בדרך.
עיבודים רדיאליים, כרסום רדיאלי, קידוח רדיאלי, גם בזווית עם הביאקסיס, הביאקסיס נותן לנו אפשרות לעבוד בכל זווית. MCO בין ה-Operations, בין הג'ובים, אתם רואים פה Upper Turret Retract, הטארט העליון, אחרי הג'וב, עושה Retract ב-X, ב-Y, ב-Z, מאפס את ה-B-Axis, הכל תחת שליטה שלנו. והטארט התחתון ממשיך לעבוד. עם הדוגמאות שכבר ראינו, עבודה עם XY, עבודה עם XZ. אנחנו גם בג'יקוד היום יכולים, נותנים את כל האפשרויות של עבודה פולארית וקרטזית. אנחנו יכולים לעבוד עם מה שנקרא G12.1 בפנוק, או G7.1 בשביל הרדיאל. יכולים לתמוך בכל האופציות המתקדמות של הבקרים. אני ממהר קדימה כדי להגיע לטארט ריטרקט. גם כן אתם יכולים לראות פה לאור טארט ריטרקט. עכשיו הטארט התחתון מבצע פעולת ריטרק ל-home reference, ל-reference position, ועושים part transfer, לוקחים את החלק על ה-back spindle, ממשיכים לעבוד. פעולה של ה-balance rough. אם אני עובר מהר ידנית, אז הוא מחשב גם כן בצורה מהירה אוטומטית אחר כך. כל הזמן השימוש ב-MCO פה הוא כמעט בכל מקום אנחנו צריכים את לשלוט ובתנות של הטארטים. הוא מסיים לעבוד פה, עכשיו אני שולח אותו למיקום, ל-safe place, למיקום בטוח, איפה שהוא לא מפריע לי, כדי לעבוד עם ה-upper turret, עם ה-B-axis ב-180 מעלות. בסוף, גם כן בסוף של התוכנית, לשלוט בטארטים ולשלוח אותם מ-home ל-reference. אותם עיבודים שאני מבצע עם upper turret, זה כדוגמה, הם יכולים, אני יכול לעשות אותם גם עם lower turret, עם y-axis, בלי y-axis. כל האפשרויות קיימות. אוקיי, עכשיו אתם בטח תשאלו, זה עובד פה, זה עובד פה, זו, מי אומר להם לעבוד, מי מתזמן את כל הפעולות האלה? זה ה-Turret Synchronization. ה-Turret Synchronization, בקליק ימני, אנחנו יכולים לראות שני טארטים. הבקר עובד על שני טארטים או שני צ'אנלס בשפה של המתכנתים. צ'אנל הראשון, הערוץ הראשון של הטארט עליון עם כל העיבודים שלו, רואים בצד שמאל של המסך, וערוץ של הטארט התחתון עם כל העיבודים. עכשיו, בשביל הג'י-קוד, וגם שום דבר פה עכשיו הוא לא מסונקרן, חוץ מהבלנס רפינג. הבלנס רף הוא מסונקרן באופן אוטומטי, כי שני הטארטים עובדים על על הג'וב הזה.
כל השאר אנחנו יכולים לסנכרן בלחיצת כפתור, Synchronize All Operations, as in country, come manager order. זה אומר, סנכרן לי את כל ה-operations לפי הסדר שבקאנטרי פה. בסדר? אבל אני יכול לעשות אופטימיזציה, אני רואה שאולי הג'וב הזה דרילינג יכול לעבוד בזמן שאני מקרסם פה, הם יכולים לעבוד ביחד, אני לא צריך לבזבז זמן ולחכות. אז ה-user יכול לבוא ולעשות אופטימיזציה, delete synchronization, אני מוחק את הסינכרון הזה אוטומטי מהקאנטרי, אני יכול להגיד לו, הדריל הזה והקונטור הזה יכולים לעבוד ביחד. שליטה מלאה בסינכרון של הג'ובים. הם יכולים לעבוד ביחד. לא רק ביחד, הם יכולים לעבוד אחד אחרי השני. תתחיל את זה אחרי הזה. הג'וב דריל יתחיל רק אחרי שהקונטור 6 עם כלי 5 יסתיים. הם יכולים להסתיים ביחד. אוקיי, זה עוד אין כל דיליט. נגיד הג'וב הזה דריל 2 עם הקונטור 6, הם יכולים להסתיים ביחד. הסיום שלהם הוא מסונקרן. פה במיקום הזה, אני, בג'יקוד אני אקבל פקודה של סינכרון. הרגע ששניהם הסתיימו, התוכנית יכולה להמשיך לג'ובים הבאים. אז, ארבעה כפתורים האלה, תתחילו ביחד, תתחילו אחד אחרי השני, או תסתיימו ביחד. הם נותנים שליטה מלאה לסינכרון, ובוודאי שאני תמיד יכול להוריד את כל מה כל סינכרון ידני שהיוזר עשה, ונחזור לסינכרון אוטומטי לפי קאנטרי. בואו נעבור לדוגמה גם כן של הג'יק, אנחנו רק מדברים ועושים סימולציות ו תשאלו, אוקיי, אבל בסופו של דבר אני צריך תוכנית לשלוח למכונה. האם סולידקאם כן מסוגל לעשות את זה? ואני אומר לכם, כן. בכל מכונה היום, בכל בקר, בסימנס, באוקומה ובמזק, אינטגרקס וכל האפשר, כל הסוגים, אנחנו יכולים לכתוב, ויש לנו כבר פוסטים ודאטאבייז מאוד רחב, עם פוסטים שיכולים לתמוך בסינכרוניזיישן, בסינכרון של הג'ובים, ואפילו בסברוטינות. G-code, generate. Reload. אוקיי, אני משתמש פה בתוכנה סינקו שבעזרתה אני יכול לראות את שני הערוצים במקביל, הערוץ של התרת עליון והערוץ של תרת תחתון. נקודות P, ה-P command, זה הסינקרון במזק בדוגמה הזאת. כפי שאתם רואים, יש לנו מקרו בשביל התחלת התוכנית, גם כן בערוץ הראשון ובערוץ השני. פקודת סינכרון P1, פה הוא מתחיל הבאלנס ראפינג. יש לי קריאה לסברוטינה של התוכנית באלנס ראפינג לאפר טארט, וקריאה לסברוטינה באלנס ראפ של הלאוור טארט, שני טולפסים שונים, שני רוטינות שונות,
Kia Tulpas u trailing, אבל בגלל זה המספר הוא שונה. פה אני קורא לסבלוטין המספר 10, פה ל-15. אבל הסינכרון, פה אתם יכולים לראות סינכרון לפני, וגם אחרי ה-Lower Turret Retract סינכרון. בואו נסתכל על ה-Turret Synchronization, על ה... עם, אם אנחנו רואים אותו דבר. אוקיי, אנחנו רואים את הג'וב הראשון שהוא בלנס רף בערוץ הראשון ובערוץ השני. מיד אחריו הטארט התחתון מבצע ריטראקט, ורק אחרי הריטראקט הטארט העליון יכול להמשיך לעבוד. זה בדיוק מה שאנחנו רואים גם בג'יקוד. רוטינה של בלנס רפינג באפר טארט, רוטינה של בלנס רף בלואור טארט, בטארט תחתון, מיד אחריו הריטראקט של הלואור טארט וסינכרון, פקודת סינכרון. אחרי הפקודה הזאת התוכנית ממשיכה ורק הטארט העליון עובד, מבצע כל מיני ג'ובים עד לסינכרון הבא. בואו נחזור ונסתכל, זה בדיוק מה שיש לנו פה בטארט סינכרוניזיישן. אחרי הסינכרון האפר טארט ממשיך, מבצע ג'וב הזה שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, וריטראקט, ועוברים ללאור טארט, לצ'אנל השני. התוכנית שאנחנו קובעים פה, זה מה שאנחנו נקבל בג'יקוד. פה עובד האפר טארט, באותו זמן הטארט התחתון, הלאור טארט, הוא מחכה לפקודה של הסינכרון. הוא יתחיל רק פה אחרי השורה הזאת. אז גם, כמו שאמרתי לכם, גם כל מה שאנחנו מגדירים היום בסוליד קאם, כל פעולה של Machine Control Operation, Synchronization, ישירות אנחנו נקבל את התוצאות ב-G-Code. גם בתוך הפעולה של הפרוגרם של Balance Roughing, אתם רואים שיש סינכרון בפנים, לא רק במיין פרוגרם, רק בתוכנית הראשית, בין הג'ובים, גם בין המהלכים. כל מהלך, כל תנועה, הוא מסונכרן בשני הסבלוטינות, סבלוטינות של ה-upper turret, סבלוטינה של ה-lower turret. הפי קוד הזה, הפי 2, אומר שניהם תזוזו עכשיו ב-X, תגיעו, הטארט העליון יגיע ל-198, טארט תחתון 192, כתרים שונים, כמו שאמרנו, בלנס רף מטייפ טריילינג. מיד אחריו עוד סינכרון, עוד נקודת סינכרון. מסיים, חוזר להתחלה ל-Z ומחכה, יורד ל-X, לקוטר הסטייפ הבא ב-X ומחכה. שניהם תמיד יתחילו ביחד, יתחילו את השבב ביחד, עם המרחק מסוים שקבענו. אז הסינכרון עובד לא רק ב... תוכנית ראשית, הסינכרון עובד גם בתוך האופרשן, בתוך הג'וב. בתוך הכל מהלך הוא מסונכרן. זה הכל היום. אני מודה לכם על השתתפותכם בוובינר, ואני מקווה לראות אתכם גם בוובינרים הבאים, איפה שנציג עוד ויותר ויותר פיתוחים חדשים. המודולה הזאת תשתנה, משתנה, והיא תמשיך להשתנות מכל סרוויס פק אפילו, לא רק משנה לשנה, כל סרוויס פק אנחנו מוסיפים עוד אופציות כדי לתמוך ביותר ויותר מכונות בתחום הזה של חריטה וכרסום. תודה רבה לכם. אני אבדוק פה רק שנייה צ'אט. כן,
זה הכל להיום. תודה רבה ולהתראות.